אני רוצה לדבר עם המנהיג, עם האיש שמנהיג את המפלגה, נועם כוזר, נכון נועם? כוזר, יותר נכון. כוזר, אה, הוא כוזרי, האמת. יפה, נועם כוזר, מה העניינים? מעולה, יש לי שם בשביל להווה נגד מים, אנחנו משתמשים ברטייה פשוט. אז כאילו בעין אחת זה עובד, אבל העין השנייה מתמלט במים, כוזר. אפשר שתיים, אם רואים אם זה טלוויזיה, זה בכלל טוב. תשמע, אתה כאילו... בקטע ש... אתה כאילו, אני שואל אותך ככה, רגע. אתה מבין שאתה כנראה גימיק, או אתה באמת מאמין שאתה יכול לעבור את אחוז החסימה? אתה שואל, תראה. אני רוצה להבין כמה אתה מודע לעצמך. אני רוצה להבין האם אתה שמיש. הוא הולך לפסיכולוג? אפרופו השיטה שלנו. אתה לא לוקח את השאלה יותר חד. אני אגיד לך, מפלגות פיראטים יש לא רק בארץ, בכל העולם. ואת כולם זה מצחיק. עכשיו, בפוליטיקה אצלנו בארץ הבדיחה על חשבוננו, אני חושב. הגימיקים הם לכל המפלגות, אצלנו זה בא מהאותנטי. לא, אצלכם זה המקום היחיד שאנחנו מבינים שזה גם בחצי הומור, ולכן אנחנו מתייחסים לזה בסלחנות או באהבה או בקטעים, אבל כאילו, השאלה שלי, נגיד, כשאתם הולכים למסע בחירות כזה, וזה גם עולה כסף, וגם אתם, אנשים לא, זה חבר'ה אקדמיים, אנשים כסף, כאילו... זה עולה כסף רק בפעם הראשונה, כל שאר מערכות הבחירות זה לא עולה כסף. אז בכלל. אנחנו נרשמים להפלגה, מילאנו את התופת הלא נכון. אז השאלה אם אתם מתייחסים לזה בתור... אז השאלה אם אתם מתייחסים לזה בתוך תוככם, בתור בוא נביא איזה דחקה מרעננת ונראה לכולם, אפילו סאטירה פנימית ונראה לכולם, אתם כולכם כל השנה מתחפשים, אנחנו מראים לכם את זה בעצם, שמים לכם את זה מול העיניים, או שבאמת אתה חושב, או יש לכם איזה אג'נדה, כן להתקדם ולהצליח ואולי להיבחר. יש לנו אג'נדה רצינית אמיתית וגם תוכנית, אבל האם יש לנו סיכוי להיבחר? הם קלושים מאוד, יש 40 ומשהו מפלגות שמתמודדות, הכי הרבה שהתמודדו אי פעם, יחד עם אחוז חסימה הכי גבוה אי פעם. אז הבעיה, לנו יש, אנחנו אמיתיים, ואנחנו כן חושבים שההומור הוא חשוב, ואומנם קצת קשה לעשות סאטירה בעולם אבסורד, אני בטוח שאתה מכיר את זה. לגמרי, מה זה גרע, העולם האבסורדי עולה על כל, כאילו אתה לא, כל מה שתעשה... אבל חסר צבע בפוליטיקה, חסר עוד דמויות, חסר עוד אנשים. אני אגיד לך את האמת, חסר גם, אני מודה שגם חסר הומור. אם היה לנו בפעם, היינו מחכים, אני לא יודע אם, אני בטוח שבני ברוכין שנמצא איתי באולפן, היא סטנדאפ שמתעסק בהומור כל חייו, אם פעם הדבר הזה היה מצחיק והיינו משתמשים, וזה היה בשבילנו חומר להומור, אז היום אתה אומר, מה אני יכול לעשות יותר ממה שאני רואה? כאילו... איפה אני יכול לרדת? אתה מבין מה אני מתכוון? אני גם רוצה, אני יכול לשאול אותו שאלה? בעולם אבסורד, אנחנו מתמודדים עם זה. אבל נועם, רגע, אני חייב לשאול... זה בהחלט סוג של ביקורת שאנחנו גם מאמינים בו. או, נועם, יש לי שאלה אליך, רגע. נועם, אלן, זה בני ברוכים, שלום. קודם כל, אני אוהב את השם שלך, זה השם של הבת שלי. אני מאוד אוהב את השם, אבל תגיד, אם... גם הבת שלך שודדת? והבן שלי התחפש לפיראט, נשמע לך, בפורים. באמת, איתמר התחפש לפיראט. הילדים שלי קנו את התחפושות בפיראט. אני חולה על הפיראט, אתה רואה? כל אחד בפיראט שלו. אז תגיד, נועם, אם מראש אתה אומר עכשיו, תשמע, אני יודע שהסיכוי שלנו קלוש, ושזה, ו-40 מפלגות, ואחוז החצימה, וטרללה, וטרללי, אז למה בכל זאת אתה עושה את זה? לא הבנתי. אתה מאמין שאולי אתם תהיו כמו, נגיד, הגמלאים, שהיו חלק, היה חלק גדול, היה איזה קטע, אני לא יודע אם... הצבעת מחאה, כאילו. כן, אין הצבעת, אתה מאמין שאולי אתם משהו כזה? או שאתה אומר, וואלה, כמו שצביקה אמר, אנחנו קטע, באים לעשות את זה והולכים. כאילו, הרי זה גם השקעה, זה זמן. יש לך זמן? תלו לענות. אני מאמין שהמצב במדינה קשה של המון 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 אנשים, אין מה לבחור. המשחק הדמוקרטי הוא לבחור ולהיבחר. אני, אין לי מה לבחור. מי שמתלבט בין בני, בנימין קיצוני, וכל הדברים האלה. אז יש לו לוקסוס של הבית הפוליטי, אבל המון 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 ציבורים מסתכלים בכנסת ולא מגיעים להצביע. אנחנו הולכים על הקולות הצפים, על ה-40% של לא... נראה לי, אבל תקשיב... לא, אבל זה קולות צפים, אתה יודע, יש קולות צפים, יש איזו תחושה, זה קורה כמעט כל מערכות בחירות, אבל הפעם, שתמיד מגיעים לרגע האחרון שכאילו האישו הביטחוני זה הדבר, אוקיי? האישו הביטחוני, תמיד בסוף מגיעים לאיזה טיל נופל או זה, ובסוף מגיעים על זה. ופתאום,
כל הדבר הזה שנקרא חברתי נדחק למינוס 2 במרתף, ואתם באג'נדה שלכם שמנסים להביא אותה באיזה דחקה לצפים נעים באמא של המרתף, בממדים של השאלה היא, נגיד, עם אנשים כמוך, שהם אנשים רציניים, אתה מפיק, אתה יזם תרבות, אתה צלם, היית דובר של מפלגת עלי ירוק, אתה ירושלמי, האם לא עדיף להיכנס למפלגה רצינית ולהביא את היתרון שיש לך בראייה שלך? דרך הפוליטיקה הרגילה? המשחק הדמוקרטי זה לבחור ולהיבחר, ואני חושב שהקמנו מפלגה רצינית, זה שקוראים לנו הפיראטים ואנחנו צבעוניים והומוריסטים. אבל אני מדמיין את עצמי, שלום, נבחרת, מגיע מסע ובטני בזה, ואתה מגיע עם כובע של פיראט, ופתאום אני המוציא לו את השן שלו, ופתאום אתם נראים... כל אחד בקיצור לראש שלו, מה? כן, כן. נועם, אני רק רוצה להגיד לך, צביקה, אתה לא יודע. לסיום. תקשיב יקירי, אני חושב שלי יש יותר סיכוי ממך להיבחר לכנסת. שאל אותי למה. למה בני? אני אגיד לך. איך קוראים לך? נועם. איך קראו לכל ראשי הממשלה ואלה שרוצים להיבחר? תראה, ביבי מתחיל בבית. בית. בני גנץ. מתחיל בבית. גימל. בגין. בגין בית. בגין. בני ברוכים. בית. נכון. אחי, בני ברוכים. בין בגין לבנימין קיצוני זה חזק. כן. אחי לי יש יותר סיכוי להיות ראש ממשלה. אני אתן לך סקופ בגלל שאתה חותך אותי. אנחנו יש לנו פתרון לביטול אחוז החסימה ולהכניס את כל המפלגות לכנסת מחר בתשדירי הבחירות ויחתך. דרך אגב, זה רעיון לא רע להוריד את אחוז החסימה. כל פעם אנשים דיברו על זה ואז העלו וכולם אמרו גם שישנו את השיטה וזה אף אחד לא מטפל בזה. ולהכניס את כולם. יאללה, אז אני בעד שיהיה לנו כבר קרקס, אז שיהיה קרקס, שיהיה דמבו. יאללה, שיהיה בהצלחה. סבחנו לדבר איתך, מפלגת הפיראטים. התשדירים שלכם זה המרענן הרשמי של התשדירים. שיהיה לכם בהצלחה. הפיראטים לרשות האינטרנט, פדק לשלשול. מפלגת הפיראטים, פזיין.